נון דט. חברים, יוצאים אל מקום הנטייה. על איכות החיים והסביבה, להגן על הצומח, על האוויר הצח, השקט והשלווה, לא לקלקל את מעשה הבריאה. לשתול עץ, לגבות על הלכלוק והפריחה, מחזור חיים חדש שבטבע מתחיל, משפחה שקמה, בית שנבנה, ובאוויר ריח של אביב ואהבה. נתנו ושתנו בעמק וגם על ההר. הגבעה כבר לא כריחת, לא כרחת. ירוק ופורחת הכפר. העץ שאנחנו שותפים היום הוא למען תכרו, שהעתיד הוא המשכו של העבר. אנחנו קבוצה גדולה והולכת של תושבים, עושים פה תחנה בחיים לכמה שנים. אחר כך לדרכנו הולכים. שותלים היום עץ בחצר כדי לבוא לבקר ולילדינו לומר, ראו את העץ הזה שתלנו כאן מזמן בכפר, ואנחנו הלכנו והעץ כמזכרת נשאר. דודי! בסדר, הוא שותל, הוא בדור צעיר. אז מה, תעזור? רגע, אנחנו צריכים טוריה, הוא... רגע, איך הוא כל אחד נחילה? ביי, תגיד לי, מה אתה עושה? יש איזה כלי שחררת לב? לא, עכשיו לא שחררת. הם לא חזרו על הלכים. מה שאתה עושה בדיוק? עוד המחר. ילדים, מי שרוצה, יש עוד בור אחד לחסות. עופר, עופר, יש שם בור. צריך לחסות, תוכלו לעזור סיום הנטייה לאורך הכביש, ועכשיו עולים לטקס ההשכבה.
מתקדמים אל טקס ההשכבה על יד הצריף הישן מול המתפרה, צריף ששימש כ-40 שנה את חברת הנוער, את חברת הילדים ואת הגרעינים השונים. שבת שלום, אמנון. חג שמח. כל נקודת רואית שתתקרו זה אש, מפולת, דוחר, חשמל, מה שאתם רוצים להוריד אותך. אז עם כל הכאב שבאמת, אני גם לא התכוונתי לקרוא לזה השכבה, מכיוון שאנחנו עושים את זה יחד עם הנטיעה. אז רק כדי רשקתי את הדברים הבאים. פימום משוני, פאב לצעירים, דחנו להפיץ סדר הזמנים הפוך. אג עובר למתנדבים, הוציאה לאסתר שפיץ, אונייה לגרעינים שהשתמשו בו כמועדון, ובמועדון חברת הילדים בפני המשק הראשוני. אולי עוד שמות ששכחתי או לא ידעתי. רגע לפני שהורסים את המקום, בגלל הסיכון הגדול שבו, באנו להיפרד מן הקרשים והרעשים. ובזכרנו יישארו תמיד האירועים שהתרחשו כאן. גם לאחר שיבנו הקרשים לאלן השקיעה והשקיעה, יישארו איתנו הזיכרונות, אנחנו נהיינו. כדי שלא נצטער יותר מדי על הישן שנחרב, אנחנו נוטעים היום עצים צעירים ומתחילים מחזור חיים חדש של צמיחה ואיפוי הנוף של ביתנו. ביי ביי פעם, ברוכים הבאים, עצים חדשים. הנטייה מאחורי הצריף. הצריף הישן שעומד להיהרס וההתחדשות. ועוד המבט האחרון לפני שפטישים וטרקטורים יעלימו אותו מהנוף שלנו. עמוד נוח. וכשאביב נרדם, יאור בחיוורון, בשדות האש איתם, הקרב האחרון. ובוקר נהדר, מן הביקה להר, אז יעלה בזמר, ברון. ילדה אחת קטנה, ובידה זרים, לעיר הלבנה, תצא אז בשירים. ולחייל נרגש, תשים סביון בדש, והשמיים כה בהירים.
החיילים לעיר יגיעו בעם רב, עם נערות ושיר ועם פרחי זהב. וכל אשר אתמול ידע מכאוב ושכול, לא עוד ידע שלכת וקרב. השמש ידום בין עזה לרפיח, ירח ילבין על פסגת החרמון. פרחים בקנה ובנות בצריח, ישובו לעיר חיילים בהמון. והארץ תשקוט, אין שמיים קודמת טעמם לאיתה על גבולות השנים. ואומה תעמוד, גרועת לב, אך נושמת, לקבל את הנס האחד אין שני. היא לטקס תיקון. תקום למול סהר ועמדה תרם יום, אותה חג ואימה. אז מנגד יצאו, נערה בנער, ואת את יצעדו הם אל מול האומה. לובשי חול וחגור, וכבדי נעליים, בנתיב יעלו הם הלוך ואחרש. לא החליפו בגדם, לא מחו עוד במים את עקבות יום הפרח בליל קו האש. עייפים עד בלי קץ, נזירים ממרגוע, ונוטפים תללי נעורים עבריים. דום השניים יגשו, ועמדו לבלי נוע, ואין עוד אם חיים הם או ירועים. אז תשאל האומה שטופת דמע וקסם, ואמרה, מי אתם? והשניים שוקטים יענו לה, אנחנו מגש הכסף שעליו לך ניתנה מדינת היהודים. כך יאמרו, ונפלו לרגלה עודפי צל, והשאר יסופר בתולדות ישראל. אשר עברו את כל האש והשחיקות, בשם הימאים אשר פשטו על הנמלים, ועיניהם כבדות ממלח וגלים. בשם הטייסים אשר פרצו אל קרב זועם, ונצרפו באש טילים ואש נ"מ. בשם הצנחנים שבין עופרת ועשן, ראו אותך, כמו מלאך, מעל ראשם. בשם התותחנים אשר ברסק הפגזים, היו עמוד האש לאורך החזית. בשם חובשים רופאים, שבנפשם ומעודם, החזירו רוח וחיים, השיבו דם. בשם הקשרים אשר קולם קרא ללוט, בשם כל הגייסות והחילות, בשם כל האבות אשר הלכו לקרב נורא, ושרוצים לשוב אלייך חזרה. אני מבטיח לך, ילדה שלי קטנה, שזאת תהיה המלחמה האחרונה. בערב יום העצמאות ה-51 למדינת ישראל, אני מבקשת לדבר בזכותן של המילים הפשוטות. אחרי 51 שנים, גם היא יודעת שפתרונות אינם נמדדים במילים מכריזות, ויודעת גם עד כמה שדופות הן המילים הרוממות המצהירות. אחרי 51 שנים של מילים וסיסמאות בדבר אחדות ונצח נצחים ולא יעלה על הדעת, גם היא יודעת שהמצבים האמיתיים הם בו מברכים על היש ומרגישים שותפים לעבר ולהמשך. אני מבקשת לדבר בשם נחיצותן של המילים הפשוטות, כאלו שיסיגו אחור את המילים המתלהמות, כאלו שיחשפו דבר שקר ויוהרה בחיוך וגם בהסכמה. ביום חגינו המשותף על רצף של 50 שנה של מדינה, יוכלו ללכת חופשי ללא שמירה אישית על חייהם, שאכן גנב הוא מי שלוקח שלמונים לכיסו הפרטי, ואיש הגון הוא זה שעובד ביושר למחייתו. בערב חג, בכפר חיינו, בקיבוץ מקום, בהיעדר זיקוקים המרצפים את השמיים וריצודי שמחה צבעוניים, מתחדד יופיין של המילים הפשוטות, אלו שאומרות אחרת, אך אפשר, לא קל, אך ניתן. מילים שנוגעות בעצמך, שיוצאות ממך באמת, אלי כל התקוות. מילים המביאות למעשים, מעשים שבונים חיים, שיוצרים את היחד, שמביאים ברכה. חג עצמאות שמח.